אנחנו מבינים את זאת. הבנות של זהות באות אלינו בחגים ועושות לנו פעילויות ומסבירות לנו על החג. הפעילויות של זהות מסייעות בידינו לקדם את התוכנית של משרד החינוך מורשת ישראל. הפעילות של זהות היא בעצם עוד נדבך במסגרת העשייה החינוכית החווייתית שאנחנו מאוד מקפידים לעשות. בעצם הם משלימים את התמונה של כלל העשייה. בכל חג יש דברים יפים שעושים איתנו פעילויות, הצגות ודברים כאלה. אבל זה לא רק קשור לחגים, זה קשור גם לחיים. מאוד חשוב לנו שדווקא בימי השיא שלנו ניתן דגש לערכים, למסורת, ליהדות. ישנם תלמידים שבאים מבתים שלא מספיק מכירים את המסורת היהודית, לא מספיק מכירים את ערכי היהדות, ופעילויות עם זהות פה בתוך בית הספר זה המקום היחיד שבו הם נחשפים לזה, שבו הם יכולים לפעול, להכיר, ללמוד. כל פעילות שהם עושים לנו, הם מעבירים לנו כאילו ידע שהם יודעים, ובאמת כיף, כיף עם הבנות זהות.